שלום, קוראים לי מיכאל, והגעתם לוידאו הראשון שלי. לפני שבטח הגעתם לוידאו הזה, עברתם פה בצדדים, ביוטיוב פה בהמון סרטונים מכל מיני סוגים של איך לקבל תנועה לאתר שלכם. וכפי שבטח כבר שמתם לב שכל הסרטונים שיש פה ביוטיוב הם מתייחסים לדרכים, לאיזושהי גישה, לתת לכם איזושהי נקודת מבט כדי שתחשבו איך בעצמכם ליצור לעצמכם תנועה, אבל לא דוגרי אתרים שאפשר להכניס בהם, אפשר לפרסם את זה כאילו דוגרי. לעומת כל הסרטונים שהיו פה, שיש פה, אני הולך לתת לכם באמת רשימה של אתרים. היא תופיע פה, צריכה להופיע פה למטה. האתרים האלה זה אתרים, לתת לכם גם, שוב פעם, לתת לכם איזו השראה. זה אתרים של חדשות לדוגמה. יש אתרים של חדשות שתוכלו להגיב בהם, ואני לא מתכוון לתגובות של ספאם, שפשוט להדביק בכל התגובות באתר הזה את התגובה שלכם עם האתר שלכם. לא יודע, לדוגמה, יש לכם אתר של בדיחות, אז בכל התגובות לעשות אתר בדיחות מעולה, תצחקו הרבה וכל זה, ולהדביק את הכתובת. זה לא עניין. תגובות מהסוג הזה פשוט יגרמו לאנשים לשנוא, מה שנקרא, לשנוא את האתר שלכם, כי זו תגובה שהיא מעיקה מאוד. זו תגובה שהיא לא לעניין, תגובה שלא קשורה לכתבה של אותו נושא. לכן כשאתם מתחילים לעבוד באתרים כאלה, לתת תגובות בתוך אתרי חדשות, אתם צריכים לשים דגש שאתם פונים לעניין של הכתבה. לדוגמה, אם יש כתבה שמדברת על אסון מסוים, על איזושהי תאונה לדוגמה, אז אתם צריכים להגיב תגובה שקשורה לתאונה. לדוגמה, התאונה מאוד מצמררת, צריך לשנות את המדיניות במדינה שלנו, ואז למטה לרדת שורה, ואז להדביק את האתר שלכם. לכתוב גם אתר הומור מצוין, מה שבא לכם, ואת הכתובת של האתר. איך זה בעצם שונה מתגובות של סתם להדביק? הרי תגובות של ספאם יכולות לחסוך זמן. אוקיי, אז במקרה הזה, בהרבה אתרים יש מנהלים של האתרים שבודקים את התגובות. אם הם יראו שאתם פשוט סתם מדביקים תגובות של ספאם, הכל יימחק, וזה לא יעיל בכלל, וזה סתם עוד יותר בזבוז של זמן. מה גם שאנשים שקוראים את התגובות שלכם, יכול להיות שהם מזדהים עם התגובה שלכם, ולכן זה יגרום להם ללחוץ, יגרום להם אולי אפילו לפרסם את האתר שלכם. יש להם איזושהי סוג של הזדהות, זה קצת יותר נדיר לפרסם, אבל בכל מקרה הכניסה תתבצע. בנוסף לאתרים של החדשות שיש פה למטה בדיסקריפשן, יש גם דרך, הבאתי לכם הורדה של קוד. הקוד הזה הוא לצורך, הקוד הזה יוצר אימיילים. זה קוד שאני בעצמי כתבתי, זה שפת JavaScript. שפה מאוד מאוד פשוטה, לא משהו מסובך. הקוד הזה בעצם, אתם צריכים להיכנס לקובץ הזה עם כתבן. יש שם אפשרויות של שם פלוס משהו פלוס gmail.com. את השם אתם יכולים לשנות לאיזה שם שאתם רוצים, ואת gmail.com אתם יכולים לשנות לדוגמה ל-yahoo.com. מה זה בעצם נותן לכם הדבר הזה? ברגע שאתם משנים את הקוד, שומרים אותו, ואז נכנסים עם דפדפן לתוך הקובץ הזה, הקובץ הזה יוצר לכם 10,000 אימיילים עם השם פלוס איזשהו מספר פלוס gmail.com או yahoo.com, מה שבחרתם. מה אתם בעצם הולכים לעשות עם האימיילים האלה? מה שטוב זה בפייסבוק יש אפשרות ביצירה של קבוצה. אני לא מדבר על דף, יש הבדל בין דף לקבוצה. אם אתם יוצאים קבוצה לאתר שלכם, אז בקבוצה יש אפשרות להזמין את כל החברים שלכם דרך אימיילים. ההזמנה של דרך אימייל זה הזמנה של אנשים שלא נמצאים בפייסבוק, לכן זה מאוד מאוד יעיל.
אנשים שכן נמצאים בפייסבוק הם לרוב נכנסים לאתרים ולא לוחצים על פרסומות, כי הם כבר מכירים את כל המנגנון הזה. יש מה שנקרא הרבה אנשים כמעט כל האנשים בפייסבוק, אני מאמין שהם כבר התנסו בכל העניין של הבלוגים, כל העניין של, אם שמתם לב, כל מיני סרטונים וכל מיני כתבות מצחיקות וכל זה, וכל האתרים האלה ממולאים בהמון המון פרסום, המון פרסומות, לכן משתמשים של פייסבוק יודעים לזהות את הפרסומות האלה, ולכן הם לא יוחצו בפרסומות האלה. מה ההבדל פה? שכשאתם שולחים אימיילים, האימייל נשלח מפייסבוק, בתוך האימייל אפשר לצרף תגובה שלכם, תכתבו תגובה, שלום, קוראים לי כך וכך, רציתי להזמין אותך להיכנס לאתר בדיחות שלי, בדיחות אתר מאוד מצוין, יגרום לך לצחוק וכל זה. תפנו אליו בנימה של כאילו אתם מכירים אותו, ככה הוא לרכוש את העדתו, מה שנקרא, וככה לגרום לו להיכנס. באמת אנשים שהם לא נמצאים בפייסבוק, זה יישלח לאנשים שלא נמצאים בפייסבוק, הם באמת יתרשמו כפי הנראה מהאתר שלכם, ייכנסו, וסיכוי גדול שגם ילחצו בפרסומות, יעשו אולי איזושהי הרשמה שאולי אתם צריכים, לא כולם צריכים לפרסומות, אנשים אחרים מחפשים דברים אחרים. אוקיי, עוד דרך, זה עניין של פורומים. מישהו אולי מכיר פורום FXP, אם אתם לא מכירים תרשמו בגוגל FXP, וזה אחד הפורומים היותר מפורסמים. ההבדל בפורום FXP שזה לא נותן, אסור לפרסם שם את האתרים שלכם. אתם צריכים למצוא איזושהי קטגוריה, נגיד בדיחות, אז יש שם בפנאי, אם אני זוכר טוב, פנאי ומשהו, הומור ובדיחות, קטגוריה מיוחדת שנקראת הומור ובדיחות. אתם יכולים להיכנס לשם, אולי להדביק את האתר שלכם, אולי לקשר איכשהו את האתר שלכם, תנסו איכשהו לשלב את זה, אבל שוב פעם אני חוזר, אל תעשו ספאם, כי זה חבל, אתם פשוט תדביקו ספאם, לא יודע, דקה-שתיים, ואחרי דקה-שתיים המנהלים יעלו על זה וימחקו את זה. תכתבו תוכן מעניין שימשוך אנשים, ואם אתם אנשים רציניים ורוצים אתר רציני, אז אתם צריכים להבין שגם אתם צריכים הרבה כוח סיבולת, מה שנקרא, הרבה מאמץ, ולעשות את זה מאוד מאוד אחראי ומאוד רציני, לעבוד על זה הרבה זמן, הרבה מאמץ. שיטה אחרונה באמת זה להעלות סרטונים ולהכניס מתחת לסרטונים כמו הסרטון הזה, להכניס בדיסקריפשן פה למטה את השם של האתר שלכם. ביוטיוב לדוגמה, אם תנסו להדביק בתגובות לסרטונים את האתר שלכם, אתם תראו שזה לא ייתן לכם. לא יודע, תנסו כל אפשרות של איכשהו לשנות אותיות, לעשות רווחים, זה לא ייתן. אוקיי, זה פשוט חוסם כל אפשרות של הדבקת לינקים, כדי שאתם לא תשתמשו ביוטיוב ככלי פרסום. אז לכן מה שכן אפשר לעשות זה באמת להעלות בעצמכם סרטונים. תיכנסו בגוגל, תחפשו ערכת סרטונים, לא יודע, סרטונים מצחיקים, איזשהו מאגר ענק, ותתחילו לעלות, ובכל סרטון למטה תצרפו את האתר שלכם. אפשר אפילו גם בכותרת פה למעלה לצרף את השם של האתר, אבל זה לא כל כך מומלץ. מניסיון אישי שכבר עשיתי את זה כמה פעמים, יוטיוב חוסמים את זה גם, ולכן עדיף רק בדיסקריפשן. יש עוד אתר שנקרא מגה וידאו, אני כמעט בטוח שכולם מכירים אותו. במגה וידאו לעומת זאת אתם יכולים לשים בכל מקום, אפשר גם בכותרת למעלה, אפשר גם בדיסקריפשן, אפשר בכל מקום. זהו בעיקרון, זה דרכים די כלילות, הכל כמובן בחינם, ואני יכול להבטיח לכם שיהיה תוצאות. אם אתם תשקיעו איזשהו מאמץ מסוים, תשקיעו זמן, יהיה תוצאות, ויהיה, אם אתם מצפים לחיצות, וזה יהיה לחיצות. טוב, תודה שצפיתם.